תספר לי על הסרטים ההודים. היו פה סרטים של עמית הפצ'ן, ססי כפור. היו סרטים טורקיים. היה סרטים של ערבית, פריד אלאטרש. הרבה סרטים היו פה. כל השכונה הגיעה, כל מי שידע מזה כל ההורות, היינו קונים ממשה, משאול לגרנים, זיכרונו לברכה, עם נייר, נייר הוא היה אותו קוראים את הגרעינים. כזה, חרוט כזה, נכון? מוטילון. היה שאול, עד עכשיו הבן שלו משה עוד מוכר קצת גרעינים. כן. היה נוסטלגיה בקיצור. איפה זה בא? איזה פחות? כן. קריסטל? הייתי גם אחרי כל סרט, שאנשים יוצאים, הייתי בודק בין הכיסאות, היה נופלים לאנשים מטבעות וכסף. איזה קריסטל. וואי, אתה זוכר, היינו זורקים בקבוקים למטה? כן, מהדק, יורדים. וואי, אני זוכרת את הצליל הזה. זה פחית שלפני גם איזה, לפחות איזה 30 שנה. כן. תשמור. רגע, אתה מאחור את ה-1000 שקל. לא היה אז תאריך תפוגה, אז לא האמינו בזה, אז אנשים מתו בלי תאריך תפוגה. מה זה? ראש יורם. אחי, 86. כן? גם אחי היה מסריט פוליטי. יחפו על הימים. איפה מאיר פרדס חנה? מאיר פרדס חנה היה פה. יאללה, שולחן. תגיד, מאיר פרדס חנה. אתה שומע? כן. גדי רוסי. היה כרטיסון פה. כן, והיה לפני כן מרדוש. מרדוש, יא חסרן. היה מרדוש, היה לנו כרטיסן, לא יודע. וכדורי היה מסריק פה. אתה מכיר קש כדורי? בטח. הוא היה לפנינו. הנה גדי. אתה גדי קריץ. היה לי פה זה במאה פרדסן. יש מישהו שכרטיסן עד היום חי. גדי, איפה אתה רואה אותם, גדי? הנה גדי. גם את הכיסאות, שמורים שם על הכי, אני קיים יסודי. שלום. 86, שישי לחמישי 86, גדי. שמור, איזה סרט זה היה פה, אתה זוכר? זה 1975. חנן בן דוד. כאן, פסטיבל כאן. טוב הפח? וואי, אני זוכרת את זה. ואני לימדתי את יורם ויורם את גדי, וכל פעם מישהו היה מסריע. גדי, לא... אתה כל מקום ראש את עצמו. יורם, ראש. 86, שנת 86, יאו, איזה נפלת. כלום לא זז מפה, אתה רואה מה זה? רק המסרטות, המסרטות לא רואים דיוד אמין. היה פה שתי מסרטות, אחת פה, ואחת פה. ב-89. שמוע, אתה זוכר את קצח השמאלי שהיה לכם פה? עם השקעים שהיו אז, היינו מחברים אותם עם חוטים. למה שניים? אגב, למה שניים, שני פתחים? היה, אני אגיד לך מה. פה היה, אבל הקיעה. אחד נכנס ה... העדשה של המצלמה, כן, ואחד המסריט היה מסתכל מפה כדי לבדוק משהו, להסתכל שהמסך בסדר ולא ורואים כמו שצריך. ולפעמים היינו נרדמים והסרט היה נגמר, קטע של הסרט, ואנשים היו צורקים לא, סרטן. הייתי מתעורר והייתי מפעיל את זה. תגיד את זה עוד פעם, תגיד הלו, סרטן, הנה עוד גדי. היינו צריכים זה, והייתי מתעורר משינה, שהייתי נרדם באמצע הסרט, מהר להפעיל את המכונה השנייה, את המסריטה השנייה, כדי שימשיך להם הסרט. גדול. ושהייתי ממהר, הנה אני אספר לכם, שהייתי ממהר, ונגיד היה איזה
תוכנית בטלוויזיה שהייתי מת לראות אותה, מה היה? היה ערוץ אחד רק וזה, ונגיד היה פעם אחד אירוויזיון, אז גנבתי להם איזה חצי מהסרט, קיצרתי להם מהסרט כדי שאני אספיק. איזה סרט זה היה, אתה זוכר? לא זוכר, אבל אני רק יכול להגיד שהיו הרבה סרטים שהיו בסך הכל נכנסים, 10 אנשים, 7 אנשים. אז אתה כבר מת ללכת הביתה, אז אתה חותך להם בסרט לפחות 20 דקות, חצי שעה כדי. זה לקראת הסוף, לקראת 89. כן, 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 זה כבר שכבר... כשהתחילו ה... הקולנוע כבר התחיל לראות את הסגירה שלו. כן.